בוקר טוב, שרגה. אך, מקווה שזה לא יטוש עם מלאריה. סתם, זה עידן ויפתח. זה אנחנו. לפני קום המדינה ייבשו כאן הבריטים את הביצות בנחל סורק. אבל עם הביצות עזבו גם החיות והצמחים. היום פועלת רשות הטבע והגנים כדי להחזיר לכאן את הטבע במלוא תפארתו. והפעם, בלי מלאריה. היום יש לנו פרק מרגש במיוחד. יאללה, עידן, הם תכף באים, נו. איך הוא מתרגש. רשות הטבע והגנים פועלת לשיקום בתי הגידול המימיים בנחל סורק, וממש מחזירה לכאן מינים של צמחים וחיות שנעדרו מכאן תקופה ארוכה. תכף באים לכאן השלדג הגמדי, הענפות, חזירי הבר, הנימיות, עוד מלא חיות, מלא צמחים, מלא ציפורים, ובשבילם הכנו מסיבה כמו שצריך. אל תדאג, יפתח, יהיה פה מדהים. בטוח. תקשיבי לי טוב, אני עובד עצות, כי את מייבשת לי את הביצות. בוקר טבע. בוקר טבע, חברים. אבי, איפה אנחנו נמצאים? אנחנו בביצה. בגלל זה קר. בגלל זה קר ורטוב. ביצה של שפך נחל סורק. הבריטים נגזו את הביצה, בעיקר כדי לטפל בבעיית מלאריה שאתה פה באזור. השיקולים של שמירת טבע בתקופה ההיא היו בסדר עדיפויות נמוך. מעל 90% מבתי הגידול הלחים, הנחלים, המעיינות, נעלמו. מגוון רחב של מינים שנעלמו לבלי שוב. והיום אנחנו פועלים על מנת להשיב את המינים שעבדו לנו. ויבואו. יבואו, בטוח. 100%. זה קורמורן? זה קורמורן? תסתכל. לא, זה ענף. איפה הם? אנחנו כבר שעה פה. הם יגיעו, הם יגיעו, אל תדאג. אני בטוח שהם כבר בדרך. לא יודע, יש לי תחושה לא טובה. אנחנו זיהינו במפות ובצילומים שהייתה פה ביצה, חקרנו, קדחנו, ניתחנו את השטח ואמרנו, אוקיי, אנחנו יכולים לשקם חלק ממה שהיה פעם. בהתחלה כשהגענו לפה זה היה פלטה, אז יצרנו פה את השקעים האלה, המים נכנסו מהנחל, מילאו את השקעים, שיטפונות ממלאים, כל מה שאתם רואים פה פועל באופן ספונטני. ציפורים! יש פה כיבוד, יש שולחן מלא כיבוד! ענפות, קורמרנים, מישהו רוצה עוגה? מישהו רוצה עוגה? אני מנסה לעזור. אחרי שהחזרנו את המבנה, מתחילה להתפתח הצמחייה. ואז גם בעלי חיים לאט לאט מתחילים לשוב. החזירים, תנים, גם העופות, ענפות, ברווזים. ראיתם פה את הקורמורנים, צריך לייצר להם את התנאים המתאימים. בעמק החולה, במורד הירדן, אנחנו עושים את זה בכל הארץ. If you build it, they will come. אז אתה בעצם חי כאן בביצה, נכון? הביצה חיה בתוכי. אנחנו סיימנו עם זה, אפשר להוריד את החליפה? כן. אוי, נו. מה זה? מי הכין לי את כל הכיבוד הטעים הזה? איזה מסיבה הרימו לי פה. יודע, אני יודע שזה אתה. ים, ים, ים. ברוכים הבאים, חיות וצמחים. חיות זה אני. איך אתה יכול לקרוא, אבל את הציפור? מה? אני לא מבין את השפה האנושית הזאת שאתה מדבר אליי. כמה מזון. אנחנו הציפורים מאוד אוהבות מזון. איזה ציפור אתה בדיוק? אני... ענפה כמובן. ככה לא נראית ענפה. כי אני אוהבת לשבת על ענפים. זה עם א' ענפה. ענפים באלף. אני אקרא לכל שאר החברים שלי. קא! קא! בואו, הכינו לנו כאן ממש מסיבה. טוב, די, עידן. מי זה עידן הזה שאתה כל הזמן מדבר עליו? הוא נשמע בחור מדהים. הם לא באות וזהו, אתה לא צריך לנחם אותי. בטח שהם באות. קא! קא! טוב, לך, בסדר? לך. לא, אני חזרתי בגלל שיבשו את ה... טוב, די, יפתח, די. לא יודע, אבי, שום דבר לא עוזר. מה יש לו? הוא מבואס שהציפורים לא באות. אתה יכול לזרוק לו מילה? אני אדבר איתך. סומך עליך. יש ביניכם קשר טוב. 100%. הנה, יפתח, הבאתי את אבי. היי, אבי, מה העניינים? איך אתה מרגיש? אני בסדר, נו, מה אתה זה? דבר, מה העניין? לא יודע, אף אחד לא בא, הציפורים לא באו, החיות לא באו, כלום. על מה אתה מדבר? הן חוזרות, הכל פה מלא בעלי חיים. כרגע ראיתי פה צף ביצה, דג קפץ לפני שנייה. ראית את העוגה שעשינו? כן, עוגה יפיפייה. מאוד, מאוד, עוגה נהדרת. אם הייתה עשויה מזחלים של יתושים, הם היו באות בטוח. אתה יודע, הם חיות, זה מסיבה של בני אדם. אז הן כן חוזרות? אני רוצה להבטיח לך ולבשר לך שהציפורים באות בהמוניהם, גם החזירים, הנמיות, כולם חוזרים לפה. הם כאן, הם חזרו, אה? הם כולם חזרו, מה זה, ראיתי שם חיוך? הם חזרו? זה עבד, יפתח, הם חזרו. איזה כיף. יאללה, בוא. יאללה. זה עבד! תעשה את הריקוד הציפורים שלך.
שתיים, שלוש. רגע. יש!